שומע בבני ברק אחד אשכנזי, יהודי אשכנזי, חסיד ויז'ניץ, מבוגר, כולם הכירו אותו. הוא היה, את כל הכסף שהיה לו הוא נתן תרומה לאנשים, והוא ואשתו ישנו במקלט. הוא נפטר בלי ילדים. הוא היה עובר בשטיבלחים, מישהו לא יודע מה זה שטיבלח, זה בתי כנסת שיש שם כל רגע מניין, והוא היה עובר ככה והיה עושה ככה, השנורר הגיע, ככה הוא היה עושה, וכולם היו צוחקים. הוא היה עובר, ולוקח כסף מאנשים, הוא היה מחלק למשפחות שאין להם מה לאכול, מה לשתות, והוא היה חי בעצמו בשיא העוני, לתוך מקלט. כל החיים שלו ככה. בבני ברק הכירו אותו כולם. אני הכרתי אותו שנים, במרץ הייתי ילד. אבל יום אחד היהודי הזה, תשמעו מה זה גיבור, היה אוסף כסף, כל החיים שלו זה צדקה, לא מעניין אותו מעצמו כלום, היה חי בעוני מחפיר. יום אחד הוא הגיע לחתונה, והוא אומר לאבא של הכלה או אבא של החתן, לא זוכר מי זה היה שם, השנורר, תן כסף, אני אוסף כסף להכנסת כלה. אמר לו, תקשיב לי, טוב, לך מפה. לך מפה, אמרתי לך. אמר לו, תשמע, מה לך מפה? החתן והכלה צריכים שתעזור להם. אמרתי לך, לך מפה. החתן והכלה צריכים עזרה. רבותיי, הוא נתן לו סטירה, פיצץ לו את הפנים. אתם יודעים מה עשה היהודי הזה? הוא אומר לו, בסדר, זה בשבילי. עכשיו, מה אתה נותן לחתן והכלה? רבותיי, הוא שמע את זה, הבן אדם קיבל צמרמורת, תסלח לי, הוציא כסף, חבילה, נתן לו. זה בשבילי, עכשיו מה בשביל החתן והכלה? הוא לא נפגע, הוא לא כלום, הוא היה רגיל לזה, כאילו, הוא היה רגיל להתבזות. כתוב אחד התיקונים הגדולים של האדם זה שילך לאסוף צדקות, וזה שאנשים יבזו אותו זה כפרת עוונות גדולה.